יוני קינן, אתה הבחור הכי ביישן ever. אני לא חושב שזה קשור לביישנות. כן? כן. והנה יוני קם והולך. קם והולך להקים את האוהל שלו. איפה אני ישנה? איתך? מצחיק. באמת רוצה להתווכח איתי עכשיו על הלכות נגיעה? אם אתה רוצה לדבר על הלכות, אז כל מה שאנחנו עושים פה אסור בעצם, לא? מתי את נוסעת? מה הקשר? אתה יודע מתי אני נוסעת. אז יש לנו את היום, ויש לנו את מחר, ואת שבוע הבא, וזהו, אז בוא נעשה שיהיה סבבה. סבבה. מה אמרת בסוף להורים? כרגיל שאני עם קובי ואבישי. אנחנו באמת צריכים להקים את האוהל שלך. השמש עוד מעט תשקע עלינו. כן. כמעט שכחתי. הבאתי לך, אמרתי לך את הכסף, יצא 813. אחר כך. אמרתי לך שחשבתי על שם חדש לצ'יין שלך? 100 שערים. מה? אני חושבת שזה מצחיק. התגעגעתי אליך. גם אני. רוצה בירה? כן. מה, גם בטעות אסור לי לגעת לך? מה את עושה? ישנה באוהל שלך. עוד פעם זה? די, מגיע לי. מה מגיע לך? לפחות פעם אחת, אני לא חוזרת אחר כך. תצאי מהאוהל. תגיד, אתה מקשיב לי בכלל? הנסיעה שלי, אני מתכוונת להישאר שם. הנה, עכשיו זה האוהל שלי. את יודעת שלא אני החלטתי את זה. לא אתה. יוני, ההורים שלך לא יודעים ממני, אנחנו לא התנשקנו, אתה לא נגעת בי בכלל. בשביל מה אני אמורה להישאר? יהיה לי כבר הרבה יותר קל למצוא איזה מייקל אמריקאי שהוא לא דתי, הוא לא מירושלים, והוא ייגע בי בלי למצוא תירוצים כל הזמן. אוקיי. אז להיות דתי זה מטומטם. זה לא קשור ללהיות דתי, אם זה היה קשור לדת, אתה לא היית יוצא איתי בכלל. מה את רוצה? מה אתה רוצה? תפסיק לפחד כבר. מה אתה רוצה? מה את עושה? מה אתה רוצה? תענה לי. את לא נורמלית.
עזוב אותי, זה היה מטומטם לגמרי. זה היה דווקא בסדר.